זה שאת מקנה, זה לא בא להכאיב לך, זה בא להגיד שזה כיף לך, יופי מצוין, שילוב בין הערצה לבין כזה, יואו אני רוצה את זה, אבל באותה שנייה יואו איזה מפחיד, או שזה מפחיד מדי, בשביל השאלות שאני הכי אוהבת בעולם. הסתומה היא אחד הכלים הכי חכמים שיש לנו כדי להבין מה חסר לך. אנחנו יכולות לדבר על משהו שאף אחת לא אוהבת לדבר עליו, אבל כולנו חוות אותו, וזוהי הקנאה. כן, הרגש הזה שאת מנסה לשכנע את עצמך שאין לך, שאת לא כזאת, כאילו שאת רק מפרגנת, אבל בינינו, גם אם אתה בן אדם הכי מפותח בעולם, והכי מודע בעולם, והכי בווייב של אהבה ונתינה, הקנאה עדיין שם, ולא סתם. היא לא האויבת שלך, היא בעצם איזושהי שליחה. היא באה לשים לך מראה מול הפנים שלך ולהגיד, היי, יש בתוכך משהו שאת לא מרשה לעצמך להיות או לרצות? תראי, רובנו מתביישות להודות שאנחנו מקנות, כי קנאה זה כאילו לא, זה לא סקסי וזה לא יפה, זה נשמע ילדותי, קטנוני, כאילו את לא בטוחה בעצמך. אבל האמת היא, קנאה היא אחד הכלים הכי חכמים שיש לנו כדי להבין מה חסר לנו. הקנאה לא באה להגיד לך, תראי מה יש לה ואין לך. היא באה להגיד לך, תראי מה את רוצה, אבל עוד לא הרשית לעצמך באמת לרצות את זה. זה איזשהו סימן על המפה. בואי תחשבי על זה רגע. אם את מקנה במישהי שנגיד עומדת על במה, סבבה? זה לא בהכרח כי את רוצה להיות היא. זה כי יש אצלך קול קטן שאומר, וואו, גם אני רוצה לעמוד באור הזרקורים, או גם אני רוצה להשפיע. אבל מה אם יצחקו עליי? ומה אם אני אגיד משהו מטומטם? אז הקנאה שלך היא לא שנאה, היא פשוט פחד עם איזושהי כזה תחפושת של ביקורת. אני נגיד זוכרת את התקופה שאני הייתי רואה בנות מעלות פוסטים, סרטונים, דברים ברשתות, והייתי אומרת לעצמי, יואו איזה תוכן רדוד, או מי זאת הסתומה הזאת, או זה לא מקצועי, והיום אני מסתכלת אחורה ואני צוחקת כי אני יודעת שמה שאני הרגשתי זה לא התנשאות, זה קנאה בתחפושת. הן פשוט עשו את מה שאני פחדתי לעשות, הן היו באור ואני הייתי מאחורי הקלעים, ועוד הייתי אומרת לעצמי שאני עוד לא מוכנה. ובפנים בערתי, בפנים אמרתי כאילו, למה היא יכולה ואני לא יכולה, מה יש לה שאין אצלי? אבל ברגע שהעזתי להסתכל על זה ולא לברוח מהקנאה, אלא לבוא ולשאול אותה, מה את באה להגיד לי? פתאום הקנאה הפכה להיות איזושהי מורה קשוחה, כן, אבל איזושהי מורה עם הרבה תובנות. ואת יודעת מה עוד גיליתי שקנאה זה לא רגש רע, זה בעצם שילוב בין הערצה לבין פחד. זה כזה, יואו אני רוצה את זה, אבל באותה שנייה יואו איזה מפחיד, או שזה מפחיד מדי בשבילי. וזה כל כך אנושי, כי בכל פעם שאנחנו רואות מישהי שחיה את הפוטנציאל שלנו, אז הגוף שלנו מגיב. והגוף בעצמו מרגיש את הפער בין שם לבין פה. ואת הפער הזה אנחנו חוות ככאב. עכשיו מחקרים מראים שקנאה מפעילה את אותו אזור במוח שמופעל כשאנחנו חווים כאב פיזי. את קולטת, המוח שלך מרגיש קנאה כמו כאב. עכשיו זה מדהים כי זה אומר שקנאה זה לא רוע, זה פשוט איזשהו כאב שמסמן כיוון. עכשיו אני רוצה שתחשבי על זה רגע, כל כאב בחיים, אם את לא מתנגדת אליו, הוא הופך להיות המדריך שלך. אם את שומעת את הקנאה שלך במקום לברוח ממנה, את פתאום מגלה דברים מטורפים על עצמך. אני אתן לך דוגמה, אם את מקנה במישהי עם זוגיות מהממת, סבבה? זה לא בהכרח כי את רוצה את הבן זוג שלה, זה כי את מתגעגעת אולי לרוך ולקרבה ולאינטימיות, ואולי פשוט בכלל סגרת את הלב שלך כי נפגעת בעבר, והקנאה באה להזכיר לך כמה את בעצם רוצה לאהוב. או נגיד את מקנה במישהי שמרוויחה מלא כסף, זה יכול להיות שאת בכלל לא מקנה בכסף שלה, מבחינה חומרית, אלא אולי את מקנה בחופש שהיא מרשה לעצמה, בזה שהיא חיה בלי אשמה בכלל, בזה שהיא לא מבקשת רשות כדי להיות גדולה. את מבינה, הקנאה שלך מדברת בשפה של חוסר, אבל
את מתכוונת לשפה של תשוקה, של כמיהה, של רצון. יש איזה משפט שטוני רובינס אומר, ואני מתה עליו, הוא אומר, emotion is an action signal. כלומר, כל רגש הוא בעצם איזושהי קריאה לפעולה, גם קנאה. היא לא באה לשתק אותך, היא באה להפעיל אותך. אז אם את הרגשת איזושהי קנאה, זה לא סימן שאת לא מספיק או לא מספיקה, זה סימן שאת מוכנה לעוד, והיקום פשוט שולח לך מראה, ואומר לך, תראי, גם זה שלך, את פשוט עוד לא באה לקחת את זה, את עוד לא באה וטורפת את כל הקלפים. אבל אז מגיע השלב הכי חשוב, לא להישאר בזון של הקנאה, אלא לעבוד איתה. ופה נכנסת שיטת 3 השאלות שאני הכי אוהבת בעולם. גיד, וראית מישהי באינסטגרם שכתבה שהיא סגרה הרצאה של 500 איש, סבבה? ואת מרגישה כזה איזושהי צביטה קטנה בבטן, ואת אומרת, וואו, גם אני רוצה. אז תשאלי את עצמך את 3 השאלות הפשוטות האלה. השאלה הראשונה היא, מה בדיוק עורר בי את הקנאה? האם זה עצם זה שהיא עומדת מול קהל? האם זה זה שהיא נראית בטוחה בעצמה? האם זה זה שהיא משפיעה על אחרים? מה הדבר הזה בא להראות לי? שאלה השנייה היא, מה הערך שזה נוגע בו בתוכי? זה יכול להיות חופש, ביטוי עצמי, עצמאות, נראות, השפעה, כל דבר. השאלה השלישית היא, מה הפעולה הכי קטנה שאני יכולה לעשות כדי שתקרב אותי לערך הזה? זה יכול להיות, בהתקשר לדוגמה, כן, זה יכול להיות לצלם ריל אחד, זה יכול לכתוב פוסט אמיץ, זה יכול להיות אפילו רק לדבר על משהו שאני מפחדת ממנו. עכשיו, קבלי איזה יופי, כי ברגע שאת שואלת את 3 השאלות האלה, פתאום הקנאה שלך מפסיקה להיות זו ששואבת ממך אנרגיה, והופכת להיות לדלק שמניע אותך קדימה. עכשיו יש איזה משפט שאני אומרת תמיד למתאמנות שלי בקליניקה, קנאה לא באה להוריד אותך, היא באה להדליק אותך. ובאמת, כי ברגע שאת לומדת לראות אותה ככה, כל האנרגיה שלך, הכל משתנה. זה כמו אש, סבבה? אם את מפחדת ממנה היא שורפת, אבל אם את לומדת להשתמש בה, אז היא מחממת אותך והיא מאירה אותך והיא מאירה לך את הדרך, ואת מבשלת את הדברים ואת נעזרת באש כדי להגיע למטרות מסוימות, כדי להשיג דברים. עכשיו אני רוצה שתחשבי על משהו אחר, אני רוצה שתחשבי על מישהי שמקנה בך, גם זה קורה. כמה פעמים שמעת מישהי אומרת עלייך משהו כזה פסיבי אגרסיבי, משהו כזה, או שראית בעיניים שלה איזשהו מבט. במקום לכעוס, תזכרי שפשוט היא רואה בך משהו שהיא עוד לא הרשתה לעצמה, ואת המראה שלה, וברגע שאת מבינה את זה, אין לך יותר צורך להתגונן, את פשוט נשארת באור שלך. אני זוכרת סיטואציה עם אחת המתאמנות שלי, שאומרת לי, קרינה, אני לא מצליחה לפרגן לחברות שלי. כאילו כל פעם שמישהי מצליחה, אני מרגישה כזה קצוץ וקיבוץ בלב. אז אמרתי לה, יש, איזה כיף לך, יופי, מצוין, והיא מסתכלת עליי בהלם, היא כאילו בשוק טוטלי. אז אני אומרת לה, זה סימן שאת מתעוררת, כי אם את מקנה, זה אומר שאת רואה אפשרויות לעצמך. עכשיו, היא בשוק, כן, היא לא מבינה מה אני רוצה. אף אחד אף פעם לא אמר לה שקנאה זה סימן טוב, שקנאה זה סימן חיובי. כל רגע שאנחנו מדחיקות שולט בנו, וכל רגע שאנחנו מבינות משרת אותנו, וכשאנחנו מבינות את עניין הקנאה, אנחנו בעצם מתחברות לתשוקה הכי עמוקה שלנו. אני לא זוכרת איפה קראתי את המשפט הזה, אבל קבלי את הציטוט הבא. הוא אומר, הקנאה היא התדר שבו את שומעת את התשוקות שלך דרך מישהו אחר. וזה משפט, אני לא יודעת איפה קראתי אותו, אבל לא יכולה לשכוח אותו. כי זה בדיוק זה לא על מישהו אחר, זה לא עליהם, זה עלייך. ובפעם הבאה שאת מרגישה קנאה, אל תברחי ממנה. אל תנסי לשכנע את עצמך שאת מעל זה, או שזה לא נוגע בך. תעצרי רגע ותנשמי ותשאלי את עצמך, מה זה בא ללמד אותי? כי אולי זה בא ללמד אותך שאת יותר אמיצה ממה שחשבת, שיש איזשהו קול בתוכך שמבקש לצאת, שיש איזושהי גרסה שלך שאת כמו מוכנה לפגוש אותה. תביני, אם את רואה משהו במישהי אחרת, זה לא סתם. את לא יכולה לראות אור שלא קיים בתוכך. את פשוט עוד לא הדלקת אותו עדיין. וזה מה שאני רוצה שתקחי מהשיחה הזאת היום. אני רוצה שתקחי שהקנאה זה לא סימן שאת פחות. זה סימן שאת מוכנה ליותר. באה להזכיר לך למה את כאן, מה את רוצה, מה את שואפת, מה את רוצה להיות. אז בפעם הבאה שאת גוללת באינסטגרם ואת רואה מישהי שמצליחה, במקום להרגיש קטנה, תגידי בלב שלך, וואלה, תודה על המראה. תודה על המראה ויאללה מותק, אני בדרך. כי אם את כבר רואה את זה, אז זה אפשרי עבורך. והשאלה היחידה שנשארת כאן, זה פשוט מתי תחליטי להרשות את זה לעצמך. זהו.